בשבילי זה שיר שבטוח שיש בו חושך. זאת אומרת, הוא בטוח שהוא בא אחרי הרבה תקופות שהיה בהן חושך. כן. ולכן נשאלת השאלה, מה אנחנו עושים כאן? למה אנחנו ביחד? למה אנחנו ממשיכים? מה מחזיק את הדבר הזה? זאת תעלומה מאוד גדולה. למה אנשים נשארים ביחד? זה כל כך קשה. אגב, אני לקחתי פה ג'יבני, זה גבינה ערבית נהדרת. המעברים החדים בין ניתוח כירורגי של מערכת היחסים שלי עם אשתי לבין ג'יבני מאוד קשים לי, אז אני חייב להגיד לך שלי לא. אוקיי, ברור. כן, כי אתה יודע. ג'יבני עלי אדמות. חג שמח, לחייך. תודה שהזמנת אותי. וזה נהדר שזה קורה בחנוכה. האשכולית תלויה עדיין בין החורף והקיץ ואני איתה. זאת האשכולית שם? לא, זה פומלה. אוקיי. אל תטעה אותי, אתה יודע שאני לא מבין בפירות. אתה לא רואה את האבוקדו? אני לא רואה אין, לא, סתם אני אומר. אתה סתם אומר, זה בן אדם זה. תראה איך הכל התכסה בירוק. מגיע החורף, winter is coming. כן, ככה אומרים. ואתה יודע, יש במדרש, יש שאלה מתי נברא האדם. האם הוא נברא בראש השנה, שחל בתשרי, או בראש השנה שחי בניסן. ולא מקבלים החלטה, אבל כך או כך הוא נברא בעונת מעבר. והוא נברא בעונת מעבר כזו שהחורף עוד לפניו. ובמסכת עבודה זרה יש סיפור על עניין האור. כי אני הזמנתי אותך היום כדי שנשוחח על האור הזה. וגם ביקשתי שתשיר שיר. עוסק באיזשהו אופן באור, כן. כן. מקור אור. מסופר על האדם הראשון, שכבר מגורש מגן עדן, ופתאום הוא רואה שהימים הולכים ומתקצרים. אתה יודע, הוא נברא, הוא עוד לא ראה חושך. והימים הולכים ומתקצרים, והוא אומר, בטח כי חטאתי, העולם הולך להיגמר, הוא הולך להיות חושך גמור. כן. ואז הוא קובע 8 ימי תענית. אבל אז מגיעים ימי חנוכה, ימי טבת, והיום מתחיל להתארך. אז הוא אומר, הצליח, ואז הוא קובע 8 ימי הודיה. ולשנה שאחר מכן, אחרי שהבין את הרעיון של זה, הוא כבר קבע רק 8 ימי הודיה. זאת אומרת, זו מסורת קדומה בהרבה לחנוכה הזו של החשמונאים והמכבים. אבל יש עניין של התמעטות האור, הימצאות האור, והאם האור יכול להתקיים בכלל בלי החושך. אז קיוויתי שבזה נעסוק היום, וביקשתי ממך לשיר את שמש עלי אדמות. כן, בהתחלה לא הבנתי איך זה קשור לחג החנוכה, רק עד שהגעתי לפה הבוקר. הוא עוסק גם באור, גם בחום, גם בסכנה, שבהתחממות יתר וקרבת יתר למקור אור, חום, קסם. שזה מאוד מזכיר סופגניות. לך כל דבר מזכיר סופגניות. כן, הסיפור הזה של להתקרב לחום. כן. ומה קורה והסכנה. כן. אז אני אשמח שנמשיך לדבר על זה, אבל תוך כדי טיגון. אני מציע, אם אתה כן. מבין למה אני מתכוון. אוקיי, אז נעשה עוד לחיים. לחיים. שיהיה טיגון מוצלח. חג שמח. חג שמח. יאללה. אמרנו, אנחנו נדבר על האור. כן. בוא נדבר על המיקסר לפני האור. בדיוק. אבל לפני שאנחנו מדברים על האור, אנחנו צריכים לאכול משהו. מה זה? המכונה הזאת? כן. זה זה מאוד מאיים עליי. אתה יודע כן. שאני... המטבח הוא איום באופן כללי עליי. תשמע, במיוחד שזה מתועד. אמרת לי את זה פעם. אתה תראה, יהיה לך פה משימות היום. מאוד פשוטות. אנחנו הולכים להכין סופגניה טטרית של הטטרים שנקראת בלישי. זה מאכל כל כך טעים שאין לי מילים שיכולות לתאר אותו, אז אתה צריך לראות. במקור, בצק הבלישי עשוי כמו שנכין אותו היום, מגבינת טבורג רוסית או כנען ישראלית. כמובן שכשהטבורג עלתה לארץ קראו לה כנען, כי מה אנחנו בניחוס ונישול. והמילוי שלה בטטרסטן או איפה שזה, הוא בשר. אנחנו נעשה היום מילוי חלבי כזה, מין של גבינות נהדרות, אבל זה יהיה טעים. אתה תתחיל ותלכלך את הידיים ותפורר לנו
את גבינת התבורג הזאת, שזה בעצם... תדגים לי איך אתה מפורר. ידעתי שאתה תגיד לי לעשות את זה. לא את הכל, רק כאילו עד כמה לפורר, איך לפורר. היא מתפוררת. היא מתפוררת בעצמה, אוקיי, התחלתי. אז אתה תפורר לך שם את התבורג. המון לחץ. יחד עם הדבורג הזה, זה חצי קילו בערך. כן. אני אוסיף מחצית הכוס. אוי, אתה עושה את זה יפה כמו פסנתרן, אבל יש לך עוד מלא. מה זה יפה, שמע, הרוב על הידיים שלי. הדבר הנוסף שאני מוסיף הוא בערך חצי כוס של ריביון, או באטר מילק, או מי חובצה, איך שתרצה לקרוא לזה. אני אשים מעט מלח ברמה של כפית. קמח, יש פה בערך חצי קילו, 450 גרם אני אשים. והדבר האחרון שאני אוסיף זה מעט סודה לשתייה. שוב, בערך כפית, זה עוזר במה ביידיש אומרים פוחקה. לעשות את זה, פוחקה, נו, לעשות את זה כזה אוורירי. אוקיי, פוחקה אוורירי. כן, ולדבר הזה ניתן רגע לעבוד, בסדר? בסדר, צריך להתרחק מזה? זה יתקוף אותי? לא, תסתכל, עצמאית זה עושה את זה. איזה יופי. איזה יופי. מקסים. רואים שפורר את הגבינה אדם שיודע מה הוא עושה. זהו. אתה רואה, אני במצב, בעצם העיסה התאחדה. אני אקמח לנו כאן קצת את משטח העבודה. אז יש לי עכשיו את הבצק הזה. מה שרציתי שיקרה זה שלא יהיה בו את הנקודות הלבנות שלפעמים נשארות מהגבינה, שהיא מתפוררת. אז אני לוקח את זה, ואנחנו ניתן לזה לשבת בערך שעה. אבל בינתיים יש לנו להכין את המילוי. ואתה גם אוהב להיות כאן, אז זה בסדר. אין לא אומר לשום מקום. נכון. אז הנה זה כאן. קלוף לי בצל, כי אני זוכר שאתה לא אוהב את זה, כן? ואתה תספר לי רגע על השיר הזה, למי הוא נכתב ועל מה ומדוע. אוקיי. השיר שבחרת, שבאמת בהתחלה לא הבנתי איך הוא קשור לחג החנוכה, כי אתה יודע, אני אפתיע אותך, לא זכרתי אפילו שהמילה אור נאמרת בו. כי בשבילי הוא לא שיר, הוא לא על שמש, אפילו כדימוי. הוא שיר שכתבתי לאישה שאני חי איתה. זה היה אשתי ואם ילדיי. יובל, כשכבר הכרת אותה בעצם. מה זה הכרתי אותה? זה כבר שיר שכבר נכתב בעומק המערכת היחסים שלנו. אוקיי. אתה יודע, הוא יותר שיר על התעלומתיות של מושא השיר. השיר נקרא השמש עלי אדמות. עלי אדמות, כן. והוא באמת שיר הלל לאהובתך. הוא שיר, אתה יודע, אני יכול לקבל את ההגדרה שלך כשיר הלל, אבל מבחינתי יותר שיר של התבוננות וניסיון להבין מה בעצם מחזיק אותנו ביחד, כל הרבה שנים. אגב, על זה בדיוק רציתי לדבר איתך, בזמן שאני קוצץ פה את הבצל הזה. אם אני אבכה... זה בגלל הבצל. לאו דווקא. כן. אני רואה אותו כשיר, שיר של, כמו הרבה שירים, שיר של בירור עצמי. זאת אומרת, הסיבה שאני כותב שירים בין השאר, היא כי קשה לי הרבה פעמים להבין, לברר עם עצמי בשיח פנימי, בכל דרך אחרת. אני אומר לך את זה גם בדיעבד, זאת אומרת, לא התחלתי לכתוב שירים בשביל זה, אבל לאורך השנים, אם אני חושב מה גורם לי להמשיך לכתוב שירים ולהתעניין בזה, זאת ההבנה שזאת הדרך הכי טובה שלי כיום, הבן אדם שאני, להבין מה עובר עליי, מה קשה לי, מה אני רוצה, או במקרה של השיר הזה, עם מי אני חי, למה אני חי איתו, מה אני רואה בו, מה קשה לי בקרבה אליו. אמרת, אהבה יוצאת דופן, אני אומר לא, אהבה רגילה לחלוטין. ולא רק שהיא רגילה לחלוטין, גם לא תמיד בטוח שזאת אהבה. אז זה כשאתה מספר לי את זה, אתה אמרת לי את זה עכשיו, זה נשמע כמו השיר שאתה כותב כשאתה פוגש אישה כזאת. זאת אומרת, נכון? כלומר, כששמעתי את השיר הזה בהתחלה, אז לא בהתחלה, לאורך הזמן, שאתה מכיר, השיר נשמע כמו השיר של ההתאהבות, לא של מערכת יחסים ארוכה ומבוססת. כן ולא. תראה, נגיד, הוא מתחיל במשפט אהובתי עם מצבור של מרחק ושל אור. מרחק זה לא משהו שאתה מרגיש, המרחק הזה, זה לא משהו שאתה מרגיש בפגישה הראשונה, בהתאהבות הראשונה. ואגב, האבא של אשתי, הוא לא אוהב את המשפט הזה, הוא אמר, מה זאת אומרת מצבור? למה אתה קורא לבת שלי מצבור? אבל זה לא יודע למה זה כל כך הפריע לו. כי זה מזכיר מצבר. כנראה. אבל אני חושב שהדבר הזה שאתה אומר על יובל, הוא מרתק בעיקר בגלל שאתה מרחיק אותה ממך. אולי אהובתי מצבור של מרחק ושלו. זאת אומרת, אתה מרחיק אותה ממך, ידם בפני עצמו, ואז אתה מתחיל לספר... אתה מתבונן. אתה מתבונן, ואתה מתבונן אל משהו שהוא שמש. שיש לזה המון השלכות, הרי זה מרכז הקיום, זה מרכז העולם, זה השמש.
יש כאן את העניין שאתה יודע, הדימוי של לקרוא לאהובה שמש או אור או כל הדברים האלה, אז נאמר, הוא דימוי מובן. כן, הוא מקובל, אתה יכול לקרוא. אהבתי את האלגנטיות שבהם, נכון, של נמנעת מובן. מלהגיד קלישאתי, חס שחוק, וחלילה. משומש. אני לא הייתי משתמש בקלישאה הזאת אף פעם. אבל זה שסיפרת שאתה כתבת את זה לא בתחילת מערכת היחסים, אלא תוך כדי, וזה שאתה מחזיק את זה עדיין לאורך זמן, מעלה עבורי שתי שאלות. הראשונה נוגעת כשיש לך כל כך הרבה אור, באיזשהו שלב הוא הופך להיות מובן מאליו. כן. זאת אומרת, כשאתה חי באור ואין בו חושך, אתה לא יודע שיש אור, כמו אותו אדם הראשון שפתאום ראה שהיום הולך עניין השני הוא באמת מה שאמרת, היזהרו ילדים. כן. אתה יכול לצטט את זה רגע? זה יהיה לי קשה, אבל אני אנסה, היזהרו ילדים, כולנו יודעים מה קורה למי שבוהה ממושכות, באור, בקסמים, בשמשות. שזה בדיוק הדברים שאנחנו רוצים בחיים, אבל כשאתה בוהה בהם ממושכות, אתה גם מסתנוור, לפעמים עד כדי עיוורון, עד כדי שזה... וגם עיוורון מטאפורי, עד כדי שאתה כבר לא רואה שזה שם. אתה יודע, בשבילי זה שיר שבטוח שיש בו חושך. זאת אומרת, הוא בטוח שהוא בא אחרי הרבה תקופות שהיה בהן חושך. כן. ולכן נשאלת השאלה, מה אנחנו עושים כאן? למה אנחנו ביחד? למה אנחנו ממשיכים? מה מחזיק את הדבר הזה? זו תעלומה מאוד גדולה. למה אנשים נשארים ביחד? זה כל כך קשה. אגב, אני לקחתי פה ג'יבני, זה גבינה ערבית נהדרת. המעברים החדים בין ניתוח כירורגי של מערכת היחסים שלי עם אשתי לבין ג'יבני מאוד קשים לי. אז אני חייב להגיד לך שלי לא. אוקיי, ברור. אתה יודע, אנחנו מדברים על זה, קל לנו לדבר על אהבה, כי יש לנו כזו. אבל זה קורה גם עם אוכל מעולה. אני מכיר כמה מהמסעדות שאתה נוהג לפקוד. שנהגתי, בוא נדבר על משהו עבר, נהגתי לפקוד. אני זוכר בגיל צעיר יותר, שהייתי פוקד את אותן מסעדות, והן היו עבורי שמש עלי אדמות. כלומר, זה משהו נדיר מאוד, אור חד פעמי וזה. אבל אחר כך, בעוונותינו, התחלנו לאכול בהם הרבה, ואתה מתרגל, ואז פתאום אתה מוצא שערה בסלט. כן. אתה יודע, פתאום יש את הדבר הזה שמעצבן. אז זה קורה או שהשמש נשארת עלי אדמות? לא, קודם כל, בוודאי שזה קורה. אתה יודע, אני חושב ששם בעצם מתחילה מערכת היחסים. זאת אומרת, ברגע שנגמרת ההתפעמות, ההיקסמות, ויש לא רק התרגלות, גם אכזבה, אתה יודע, אתה יוצא ממצב של, כמו שאמרת קודם, סנוור. סנוור על סף עיוורון חלקי. זה שלב מאוד קשה, לא? לא, זאת אומרת, היום אני יכול להגיד לך, קודם כל, אני לא חווה, זה לא רגע. עובר זמן ואתה פתאום מבין שאתה נמצא בתוך השלב הזה. אגב, זה חשוב לומר, זה קורה לנו לא רק עם האהובה שלנו, זה קורה לנו עם ההורים, כשאנחנו מתבגרים ופתאום מגלים שהם לא הכל יכולים. זה קורה לנו עם הילדים שלנו. כשהם נולדים אנחנו אומרים, זה הקסם הכי גדול בעולם, ופתאום צריך להחליף להם חיתול. זה אגב, עם הילדים זה תהליך הפוך כמעט ממה שאתה מתאר, כי אני לא היה לי את ההתפוצצות הזאת כשהם נולדו. הייתי, זאת אומרת, בטח הראשון, אתה יודע, שאני כבר באתי אחרת. הייתי יותר מפוחד מכל דבר אחר, וככל שהזמן עובר והאדם שהוא מתגלה, טוב, אתה מתאר פה את המשך התהליך. כן. זה מערכת יחסים, מה שאמרת עכשיו. החיתול, כן, זה מערכת יחסים. שהיא הקסם האמיתי, נכון? אני מוסיף לזה חלמונים, בסדר? אני בעצם רוצה את השומניות הנעימה של החלמונים. תגיד, אבל יובל או בת הזוג אמורה לדעת לשיר את אותו השיר, לומר את אותם הדברים, גם אודותיך. למה? מפני שבמערכת יחסים אתה זקוק לשמש, אבל גם היא זקוקה לשמש. כן, אתה יודע, אין לנו תפקיד אחד במערכת יחסים. פעם אחת אתה בתפקיד הזה, פעם שנייה אתה בתפקיד השני. ולפעמים המצבים הקשים הם שאף אחד לא רוצה לקחת את התפקיד החשוב. להעיר את הדבר הזה, כן. אבל אין לנו תפקיד אחד. ומה שאני צריך זה לא מה שהיא צריכה. זאת אומרת, אני חושב שאם יובל הייתה כותבת שירים, או בכלל, מושאי שירים היו כותבים שירים על מי שכתב, היו כותבים שיר אחר לחלוטין, זה ברור. זו שאלה מדהימה בעיניי. כן, מעניין. מושאי השירים. אתה יודע, זה תרגיל... איזה שיר סוזן הייתה כותבת על לנרד כהן. בדיוק, כלומר, טוב, יש לנו את המילוי הזה, ועכשיו אני אוציא את הבצק שנתנו לו לנוח. שים לב. יפי הוא. כן, היא הרבה יותר סמיכה ונעימה כעת. שמתי לב אגב שאנחנו נוגעים באוכל מאוד אחרת. אני נוגע באוכל כאילו אני מפחד שהוא ינשך אותי. אתה יודע שאתה נוגע בכלל בדברים. אני שמתי לב, שלומי, כפסנתרן. לא. כן, אתה עושה ככה. כפסנתרן הייתי נוגע בזה. אתה נוגע ככה. כן. אתה נוגע ככה. לא, אבל משהו, אני מפחד להרוס. ואני עושה ככה. בדיוק.
אז אני לוקח לי מין חתיכה, נאמר, בגודל של, מה זה? כדור גולף. כן, ואני הופך אותו כן, אתה תכף הולך לעשות כזה. לא באמת. לגמרי. כן, יתעדו את זה, וגם יראו שכל אחד יכול. הרעיון פה הוא באמת לייצר איזה מין עיגול, כמה שיותר עיגולי, אבל לא עבה מדי. אני לוקח שליכטה מהתערובת, וממש מדביק אותה, בסדר? ממש יפה. ועכשיו, כן. תעקוב בקפידה. אוקיי. בסדר? שים לב. אני תופס, ומה שאני רוצה זה לסגור את הסיפור הזה, אבל להשאיר לו מין חור באמצע. זה מה שאני מנסה ליצור. אתה חושב שאתה תצליח? לא. תראו, מה שאני עושה פה, בסדר, זה יוצא... זה קל, אני אומר לך, עכשיו צובב את זה. בדיוק. גם צובב קצת, שיהיה לך עגול וסימטרי. יופי. ככה? אתה פשוט תדביק את זה ותשאיר את השוליים האלה. די שוליים, אני זוכר הכל. כן. אוקיי, עכשיו מפה אתה תיקח את זה. לא, תראה, אנחנו ממש מדביקים את זה. כן. ועכשיו הקיפול הזה. נו, בחייאת. תראה, אני לוקח ואני מביא את זה לאמצע. עכשיו אני גם צריך את זה לאמצע. אוקיי. עכשיו אני צריך גם את זה לאמצע. עכשיו אני צריך גם את זה לאמצע, בבקשה. אז גם את זה לאמצע, הנה כבר הרסתי. לא, זה יפה. כן, סופגניה, בורקס, מה זה משנה? חביבי, אותו טעם בסוף, לא? כן, אבל תשאיר לי חור באמצע. אני משאיר, הנה, תראה. לפי יצא הרבה יותר טוב ממה שחשבתי. זה מהמם. לא, זה יצא לך בול. אחלה. בול. חותם. שין. אני מתחיל בתיגון עם החור כלפי מטה. בסדר? למה? אז תראה. ומה שחשוב זה באמת ההידוק הזה, תראה. אבל תראה איך לאט לאט מיד זה עולה. אתה רואה? עוד שנייה. קרח מים. ממש נופר כזה. אתה רואה שזה כבר מקבל צבע זהוב? תראה איזה יופי זה מתנפח. תסתכל. אתה שם לזה אחרי זה משהו? כלום, אבל אנחנו נטבול את זה, אני חושב, בריבת שזיפים. ריבת שזיפים? כן, עד כדי כך. אני עכשיו הולך להפוך. ממש, ותראה איך זה נפתח. תסתכל. איזה יופי. וואו. תראה איזה יופי. וואו, זה מפחיד. עכשיו, אני מזכיר לך שאין פה שמרים. כן. איך כל הקסם הזה קורה? איך? חנוכה, זה הנס. זה הנס? זה הנס. אוקיי. תראה כמה זה מדהים. אני הולך להכניס עוד לשמן, ואתה, אם זה בסדר. הולך לשם? כן. בסדר גמור. לא נפרדים עדיין, אבל... לא, אני רוצה להוריד את הקמח מהיד, לפני שאני מגיע לפסנתר שלך. יאללה, ומשם. היה כיף. ניפגש עוד רגע, כן. ניפגש עוד רגע. אני מכין לך. אהובתי היא מצבור של מרחק ושל אור, היא שמש עלי אדמות, קסם מוזר של אסור ומוכר, מתחלפת לעד ללא עוד. שליטה יחידה, חלקת לב אבודה, באין לי דרכים לרמות. אהובתי היא שמש עלי אדמות, אהובתי היא לא דומה במאום ובכלום לאהובתי החלום. היא באה אליי כשמיהרתי מדי והייתה שם ימרדת היום. היזהרו ילדים, הרי כולנו יודעים מה קורה למי שבוהה ממושכות באור, בקסמים, בשמשות. אהובתי היא לא אוהבת שירים ארוכים, היא שרה במלוא הגרון, היא דואגת לבעור ושוכחת לזכור שהטבע הוא לא רעיון. לא אין לה מילים, לפעמים
ובסוף רעמי מתפרקת שקטה בחיקי אלומות, אלומות, שמש עלי אדמות. וכשהיא מנסה להיות כל מה שהיא לא, בהלה מתוקה מתגלה בעיניים קטנות. מה כבר שמש צריכה להיות? אהובתי היא שמש עלי אדמות. זבוב קטן. אז הנה הבלישי שלנו. כבר שכחתי איך אומרים את זה. זה בסדר. אוקיי. נקרא לזה בלישי. תן לי את הצלחת. בבקשה. תשמע, תודה על השיר הזה. תודה לך. חג שמח. חג שמח, תודה רבה לך שהזמנת אותי. תודה שבאת. נורא. נורא והיום. נורא בכלל. וואו. היא מאוד לחיים, חמה, לחיים. אבל לחיים חביבי. לחיים, לחיים. סלח לי.